יכול להיות שממחר גם אתם צריכים לקחת תרופה נגד כולסטרול גבוה. הרופאים הורידו את הרף והכניסו לרשימת החולים גם כאלו שיש בדמם שיעור כולסטרול נמוך יותר. המשמעות, מחצית הישראלים מעל גיל 40 יצטרכו לקחת תרופה. כשאני למדתי רפואה בשנות ה-70, כולסטרול תקין היה 280. אבל הופיעו חברות תרופות שהחליטו להוריד את המספרים כדי שאפשר יהיה למכור. ואין דבר כזה כולסטרול רע או כולסטרול... מה, אין LDL ו-HDL? זה סיפורי סבתא. אי אפשר לחיות בלי כולסטרול בגוף. הוא מרכיב את הדפנות של התאים, הוא מרכיב של ההורמונים שאנחנו צריכים אותם לחיים שלנו, הוא מרכיב את המרה. כולסטרול הוא הבסיס לויטמין D, לפרוגסטרון, לאסטרוגן, לטסטוסטרון. לא לגעת בכולסטרול. רגע, הנוסחה עודף כולסטרול גורמת להתקפי לב ולסתימת עורקים. בולשיט. If you look at the recent studies on cholesterol, there's no real proof that for primary prevention, in other words, taking something that's a statin drug in order to prevent a heart attack when you've never had heart problems before, in fact, there's evidence showing that there may even be more harm than good. מה עוד לא נאמר על הכולסטרול הרע? בסיפור הכולסטרול יש משהו שהוא אי היגיון לחלוטין. יש הרי שני מקורות של כולסטרול. יש כולסטרול אנדוגני, פנימי, זה שמיוצר בכבד, והכולסטרול האקסוגני, זה שבא מבחוץ, שמקבלים אותו מאכילת חלבון מן החי, בשר, עוף, דגים, ביצים, מוצרי חלב. עכשיו, כשיש למישהו כולסטרול גבוה, נותנים לו סטטינים. זה חומרים שמעכבים את האנזים שמשתתף בתהליך הייצור של הכולסטרול בכבד שלנו. מה לא הגיוני פה? למשל, משפחה שיש לה 2 ילדים קטנים, ואיזו עובדת סוציאלית תבוא ותאמר להם, תשמעו, אנחנו החלטנו שאתם תשלחו את הילדים שלכם לבית יתומים, הם יגדלו אותם שם, אבל אנחנו נביא במקומם 2 יתומים איפה שאתה רוצה, מדרפור, ואתם תגדלו את היתומים במקום הילדים הביולוגיים שלכם. המשפחה הייתה מסתכלת, חבר'ה, השתגעתם, את הילדים הביולוגיים שלנו נסלק מהבית, אבל זה מה שעושים, מסלקים את הכולסטרול הביולוגי, האישי, שאני יצרתי, ומאפשרים לי להכניס כולסטרול שלא שייך אליי. הרפואה הקונבנציונלית סוגדת לסטטינים, התרופות להורדת הכולסטרול. רוצים איזו הוכחה? בבקשה. קבלו את דבריה של רופאת קופת החולים. שללא טיפול תרופתי, לרוב לא ניתן להגיע לרמת הכולסטרול הרצויה. הטיפול התרופתי המקובל ביותר הוא תרופות ממשפחת הסטטינים. זהו טיפול שניתן על בסיס יומיומי למשך כל החיים. למשך כל החיים. נשמע טוב לתעשיית התרופות. High cholesterol causes heart disease. How many people thought that when they walked in? Be honest. Everybody here, because that's all we know about, right? That's all we've ever been taught. Who taught you? Your medical doctor, who taught them? The people that supply the drugs that lower cholesterol. We've all been made to fear cholesterol merely to sustain an industry that's worth at least $29 billion each year. ואיך תעשיית התרופות יוצרת את הפאניקה? בעזרת מחקרים מדעיים כמובן. During the 90s, most of that research got pulled out of universities and was brought to for-profit research organizations. The problem is that gave virtual complete control over the research to the drug companies. They could design the studies, they have control of the data. We did a lot of lunches and dinners, and we brought in speakers, and those speakers were obviously paid by us, and we would wave, renowned studies at them from renowned journals. But of course, we would never say that these studies were paid for by our company, and that it was written by a ghostwriter who was paid by our company, or that our company tends to do a ton of advertising within that particular medical journal. We would never say that. It is about the drugs called statins. Some people are claiming an unpublicized side effect from the medication. יש לנו היום תרופות להורדת הכולסטרול שנקראות סטטינים. אממה, יש להם תופעות לוואי, ואחת מתופעות הלוואי הקשות האלה הם כאבי שרירים. לא ידעתי על זה. כאבי השרירים נגרמים כתוצאה מלקחת התרופות. אתה ידעת מזה? לא. Statins can have horrific side effects. I've seen side effects across the board. I've seen weakness of the limbs, weakness of the hands. I've seen almost like a pre-Alzheimer's condition where people
literally forget who they are. I've seen difficulty with vision. I've seen liver problems. I've seen kidney problems, polyneuropathy. I've seen it all. Why? Because I'm a cardiologist and I see the side effects of statins that other physicians give patients. כן, יש בהחלט בעיה בעניין התרופות להורדת הכולסטרול. ויש גם בעיה אתית חמורה בנוגע לתעשיית התרופות שעומדת מאחורי כל העניין. לכן מה שנדרש זה לזכור שהגוף שלנו מייצר את הכולסטרול לטובת עצמו, וחברת התרופות מייצרת את הכדורים לטובת עצמה, ושכל אחד מאיתנו יחליט לטובת מי הוא. אני ללא כל ספק הייתי בוחר בגוף. ודבר נוסף שכדאי לזכור, שבנוגע לנושא הכולסטרול יש גם פתרון אחר. מסתבר שישנה גם דרך אחרת והיא הרבה יותר בריאה. If you eat a healthier diet, you're going to lower your cholesterol and you're going to become healthier. I went on essentially a plant-based diet. I live on beans, legumes, vegetables, fruits, no dairy. I drink almond milk, and it changed my whole metabolism, and I lost 24 pounds. So I did all this research, and I saw that 82% of the people since 1986 who have gone on a plant-based, no dairy, no meat of any kind, no chicken, turkey, 82% of the people who've done that have begun to heal themselves. If you eat good, if you exercise, and if you get enough sleep, you will feel better. Maybe, just maybe, there's more to your health than popping a pill.